שלום, כל דבר חשוב למדנו ביהדות נמדד בעשרה. בעשרה מאמרות נברא העולם. בכלל המקובלים מדברים על 10 ספירות. ועשרה דורות מאדם ועד נוח, ועשרה דורות מנוח ועד אברהם, 10 ניסיונות של אברהם אבינו, 10 מכות, 10 הדיברות, 10 ניסים נעשו בבית המקדש. כל דבר בעשרה. 5 דברים הראו את אבותינו ב-17 בתמוז, ו5 ב-9 באב. יפה, 10 גם כן. כלומר, יש לנו 10 מאורעות, 10 מאורעות, שיש לנו 10, בעצם 10 מאורעות, שאנחנו מתאבלים עליהם בימי בין המצרים, 5 ב-17 בתמוז, 5 ב-9 באב. נו, אז גם זה מסודר. 10, הרגשה טובה שאנחנו לא עזובים. אם כבר יש אסונות, שיקרו לפחות באותו תאריך. זה מראה על איזושהי השגחה. כן, כל פעם שיש פשלות, ב-9 באב. אז זה בסדר, זה הרגשה טובה. לא שכחו אותי. אם כבר רוצים לעשות לי רע, שיעשו את זה בתאריך המתאים. אבל, אם כך, אז למה לא 10 דברים ביחד? למה 5 פה ו-5 שם? בגלל שהסדר הפנימי של החורבן נסתר. זה סוד. בגלוי אתה רואה עולם מפורק. עולם של 10 שהוא מפורק זה 5 ו-5. כמו שמצאנו, יש לאדם 2 ידיים, אם כן 10 אצבעות, אבל 10 האצבעות מחולקים 5-5. אם כך, יש איזשהו חיסרון בעולם, דרך העובדה שיש 10 מאורעות קשים שעליהם אנחנו מתאבלים. ואנחנו יכולים לראות דבר מעניין, שחמשת המאורעות הקשים שיראו את אבותינו ב-17 בתמוז, הם בעצם כולם מאופיינים בזה שהם התחלה. וחמשת הדברים שב-9 באב, הם מאופיינים בזה שהם כולם סיום. כלומר, 5 אופני התחלה ו5 אופני סיום של החורבן. זה 5 מול 5. וכאן הייתי רוצה להתבונן איתכם תחילה במאורעות של 17 בתמוז. מה הדבר הראשון שיראה את אבותינו ב-17 בתמוז? נשתברו הלוחות. נכון? נשתברו הלוחות. השני? בוטל התמיד. השלישי? נפרצה החומה. הרביעי? שרף אפוסטמוס את התורה. והחמישי, הוא עמד או העמיד, תלוי לפי הגרסאות, צלם בהיכל. בימינו, כדי לתקן את זה, מביאים בחתונות צלם בהיכל. ואני כן, יש לנו פה 5 דברים. הדבר שקצת קשה לי, זה לגבי הראשון. נשתברו הלוחות, זה דבר טוב או זה דבר רע? זה דבר טוב, כן? אשר שיברת, אומרים חז"ל, יישר כוחך ששיברת. כלומר, יש דבר טוב בזה שמשתברות הלוחות, זאת אומרת, יש אפשרות להציל את עם ישראל על ידי שבירת הלוחות. המדרשים מתארים את זה אפילו בצורה קצת הומוריסטית, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, הם עברו על מה שאני אמרתי. אומר לו משה, מה אמרת? אמרתי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, לא תשתחווה להם ולא תעובדם. אומר משה, מה באמת? אמרת דבר כזה? איפה זה כתוב? אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה כתוב בלוחות שאתה מחזיק עכשיו ביד. אומר משה, יאללה, שברתי, איפה זה כתוב עכשיו? תגיד. זאת אומרת שיש איזה מין העדפה, מעשה שמראה על העדפת עם ישראל על פני התורה. כי אם התורה הייתה מוחלט, לוחות בלתי נשברים, אז עם ישראל חלילה היה נשבר, לכן יש בזה דבר טוב שמשתברים הלוחות. מה זה בעצם בא לומר? זה מצער, אבל זה דבר טוב. כי היה אפשר אולי באמת לא להגיע למצב כזה שצריך לשבור את הלוחות. אבל אם כבר נשתברו, אם כבר צריך, זה טוב שמשתברות. זה כמין נורת הזהרה שמתפוצצת כשיש איזו בעיה. אז זה טוב מאוד שנשתברו הלוחות. אבל מזה נובעים אחר כך כל מיני דברים רעים במהלך ההיסטוריה שהם ביטול התמיד, פריצת החומה וכדומה. כן? אם אנחנו רואים את המעשה 17 בתמוז, שבירת לוחות כמעשה סמלי, שריפת התורה זה חוזר אליה. נכון, אנחנו נראה שזה בעצם מדובר על איזה גל שהולך ומתפשט. כלומר,
יש כמין סדק בשלמות של העולם האלוהי, בהרמוניה האלוהית, יש משהו שיכול להיסדק. איזה מרכיב דיזהרמוני. משהו שמפר את השלמות. והוא כנראה הכרחי. מתי הוא מתרחש? בטוב. נכון? 17 בתמוז, זה טוב בתמוז. וזה מה שזה אומר. עכשיו, השאלה היא, האם באמת כל המאורעות האלה שאנחנו מדברים התרחשו באמת ב-17 בתמוז? אם נסתכל למשל בספר מלכים, אנחנו נראה שפריצת החומה, לפי מה שכתוב בתנך עצמו, הייתה ב-9 בתמוז. כתוב מפורש. ברביעי ב-9 לחודש. אז איך אפשר להסביר את זה שזה היה ב-17? כתוב מפורש במשנה. התשובה של התלמוד הבבלי היא שזה היה בבית ראשון, אבל בבית שני זה היה ב-17. ומאחר ואנחנו אוכלים היום את התוצאות של חורבן בית ראשון, אנחנו מציינים את התענית ביום של פריצת החומה בבית שני. אבל בית ראשון זה היה באמת ב-9 בתמוז. זה מה שאומר התלמוד הבבלי. אם אני מדגיש שזה מה שאומר התלמוד הבבלי, זה אומר שהתלמוד הירושלמי אומר משהו אחר. התלמוד הירושלמי אומר שגם בבית ראשון זה היה ב-17 בתמוז. ומה שכתוב בנביא שזה היה ב-9, כי הנביא התבלבל. אדיר, בלבול חשבונות היה כאן. עכשיו צריך להבין, דברי הנביא זה דברי השם. אז כביכול הקדוש ברוך הוא שידר בלבול? עוד יותר קשה לומר, נכון? והירושלמי לא מסתפק בזה, מביא גם משל כדי להסביר את זה. משל למלך שהיה עסוק בכתיבת החשבונות. כן, תקציב המדינה, משהו מסובך, צריך לא להתבלבל. באמצע הכתיבה מספרים לו שבנו מת. ואז הוא מתבלבל בכתיבה. אתם רואים את התעוזה של התלמוד הירושלמי. כביכול בלבול בשורש השורשים המטאפיזי שהביא את הטעות אצל הנביא. עכשיו אני רוצה להבין את זה קצת יותר לעומק. מה זה אומר? להגיד שהקדוש ברוך הוא לא טועה, זה נכון? זה נכון, זה דבר משובח. להגיד שהקדוש ברוך הוא טועה, זה לא נכון, נכון? זה לא משובח. אבל בוודאי כבר כבודו למד את ספר הכוזרי לרב יהודה הלוי ויודע שכל התארים שאנחנו אומרים על הקדוש ברוך הוא הם כולם לא נכונים. גם התארים שהם לשבח וגם התארים שהם לגנאי. כי גם מה שלשבח זה לא נכון. וכי אפשר להגיד על הקדוש ברוך הוא שהוא אחד? אלא המילה אחד נאמרת כדי לשלול את הריבוי, לא כדי להגדיר את האחדות. האם זה נכון לומר על אלוהים שהוא קיים? התשובה היא לא נכון. להגיד שהוא קיים זה לא נכון. אז למה אומרים שהוא קיים? כדי לשלול את היעדר הקיום. אבל גם זה לא נכון וגם זה לא נכון. אבל אנחנו מתירים לעצמנו לומר את הביטויים שבשפתנו, בלשוננו הם לשבח, על מנת לקדם אותנו. זה אומר שבאופן אבסולוטי היה אפשר גם להגיד ביטויים שהם לגנאי, רק שזה לא יאה. אלא אם כן, יש צורך חינוכי גם בזה. מדוע? אדם שנמצא במשבר, משהו נשבר אצלו, בכל מיני מדרגות שיכולות להיות. יש לו שתי צרות. א', הצרה עצמה. 2, שהוא מפסיק להיות דבק באלוהים. כי אלוהים הוא שלם, ואני ואני שבור. אז השבירה שלי גם מנתקת אותי מאלוהים. אומר לי הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. כשאתה בשבר, גם אני שבור. אתה בבלבול, גם אני מבולבל. יוצא לפי זה שבמצבי חורבן, הבלבול והמשבר שאדם נתון בו, או האומה נתונה בהם, זה בעצמו דבקות במידותיו של הקדוש ברוך הוא. כמו שאתה אומר, מה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה חנון? כביכול, מה הוא בבלבול, אף אתה בבלבול. כן, כלומר, כאילו אומרים שבספירה העליונה נעשה איזשהו סדק בשלמות האלוהית, וזה כמלך הזה שטעה. עכשיו אני רוצה להבין קצת יותר בפרטים. אם המלך טעה בין 17 בתמוז ל-9 בתמוז,
איך אפשר להסביר את זה מבחינה גרפית? מה המלך רצה לכתוב? אנחנו מדברים שהמלך רצה לכתוב 17 ויצא לו בתמוז, ויצא לו, אנחנו מדברים על 17 בתמוז, אנחנו אומרים שהמלך רצה לכתוב 17 בתמוז ויצא לו 9. איך? גרפית זה יוצא. פשוט מאוד. אז מישהו אמר לי פעם, י' וז', אם אתה קצת מושך את היוד, זה מחבר, מתחבר עם הזין, נהיה תת. אין, אולי. אבל אני חושב יותר פשוט, הוא רצה לכתוב טוב. 17 זה טוב. הפסיק באמצע, כתב תת. כלומר, תת זה השורש של הטוב. יש בגמרא מסכת ברכות, ואז בעצם אתה צודק שיש גם 9 באב, טוב באב. יש במסכת ברכות לגבי מי שרואה את האות תת בחלום. הרואה תת בחלום יצפה לטוב. מדוע? כי התת הראשונה בתורה זה במילה וירא אלוהים את האור כי טוב. אז אם כן, המקום הראשון בתורה שבו מופיע זה מהות העניין, אז תת שורש הטוב. מכן הוא רצה המלך לגלות את השורש הטוב שיש בתוך האסונות של 17 בתמוז. עד כאן מובן. לכן אנחנו מתחילים בנשתברו הלוחות. ברגע שאנחנו יודעים שראשית המאורעות של 17 בתמוז זה שבירת הלוחות, זה נותן לנו איזשהו ביטחון. אנחנו מבינים שכל הצרות הן כלולות בתוך השבירה של הלוחות. שאלה קטנה, איפה הלוחות נמצאים? שלוחות ושברי לוחות, איפה הם? למה אתה אומר היו בארון? למה אתה אומר היו? הם בארון, עד היום, ודאי. אני לא אמרתי אם אתה יודע איפה הארון. אני שאלתי איפה הלוחות. הלוחות הן בארון. ולא. איפה הארון נמצא? במצבו הרגיל. בקודש הקודשים, יפה. קודש הקודשים, המקום הפנימי ביותר במקדש. מה הדבר השני שאירע ב-17 בתמוז? תמיד. בוטל התמיד. איפה התמיד מוקרב? איפה בבית המקדש? בעזרה. במזבח. כן. נכון? המזבח הוא במעגל חיצוני יותר מקודש הקודשים. מה הדבר השלישי שקרה? נפרצה החומה. איפה החומה? עוד יותר רחוק. אנחנו רואים, מדברים פה על איזה כמין מעגלים קונצנטריים. איזה גל כזה. גל של שבר, מתחיל בפנים, והוא פונה החוצה, כן? מקודש הקודשים הוא עובר אל המזבח, ומהמזבח אל החומה. מה הדבר הרביעי? שרף אפוסטמוס את התורה. איפה התורה נמצאת? בכל מקום יש תורה? מה פתאום? בארץ ישראל. צריך לדעת מהו האירוע שעליו מדובר. מה זה אותו אפוסטמוס ששרף את התורה? מי זה אפוסטמוס הזה? בכלל, מה זה השם הזה? באיזה שפה זה? לא, זה בלטינית. פוסטומוס. פוסטומוס זה שם שהיו נותנים לילד שנולד אחרי מות אביו. האמא נכנסה להיריון, האבא מת, ואז הילד יוצא פוסטומוס. כלומר, הוא יוצא אחרי מות אביו. השם הזה היה מצוי מאוד אצל חיילים רומאים. עובדה. ייתכן כן שאותו אפוסטמוס זה חייל רומאי. אבל איפה קשר בין חייל רומאי, קצין רומאי אולי, לבין שריפת התורה? האם גם שריפת התורה זה דבר כל כך, זה נכון, זה מצער מאוד, מי שרואה ספר תורה נשרף, צריך להתענות ועוד כל מיני דברים כאלה, אבל זה יכול להיות סיבה לתענית עבור האומה כולה? 17 בתמוז, בגלל כמה ספרי תורה לצערנו נשרפו במשך הדורות, לא עושים מזה כזה עניין. אלא מדובר באירוע משמעותי מאוד, כנראה, הוא הסיפור שמספר יוספוס פלביוס, בספר מלחמת היהודים ברומאים. הוא מספר כיצד פרץ המרד הגדול, אותו מרד בשנת 66, שהסתיים בחורבן ירושלים ושריפת המקדש, ואחר כך, כיבושה של מצדה, 3 שנים לאחר מכן. כלומר, זה הקטסטרופה האדירה של העת העתיקה. איך זה התחיל? מספר יוספוס שהייתה קבוצה של רומאים
שהותקפה על ידי שודדים באזור בית חורון. הרומאים לא אהבו את זה, ערכו חיפושים אחרי השודדים, נכנסו לבתים של היהודים באזור. ותוך כדי החיפושים, אחד החיילים הרומאים ראה ספר תורה, שרף אותו. והדבר הזה הוא בעצם זה שגרם לפריצת המרד. כלומר, מאז זה לא הפסיק. עכשיו, מספר יוספוס דבר מעניין. הוא אומר, כשהיהודים שמעו שנשרפה התורה, הדבר הזה היה כל כך קשה להם, כאילו שורפים חלק מארצם. ארצם. כלומר, אתה רוצה להגיד שמשהו חמור, אז אתה לוקח משהו עוד יותר חמור. שכאילו מסרו חלק מארץ ישראל. זה החמור. זאת אומרת, בעיני היהודים של אותם הימים, היה ברור שלמסור את ארץ ישראל זה בכלל לא עולה על הדעת. יש משהו שקרוב בחומרתו לזה, זה לשרוף ספר תורה. לכן, וזה אפשר לומר, שרף אפוסטמוס את התורה, בעצם על ידי שריפת התורה הזאת נשרפה ארץ ישראל כולה. יוצא לפי זה שאנחנו עוברים ממאורה למאורה. קודש הקודשים פנימה, הלוחות, אחר כך התמיד, אחר כך העזרה, כלומר, סליחה, החומה, אחר כך ארץ ישראל. שרף אפוסטמוס את התורה. מה הדבר החמישי? העמיד צלם בהיכל. איפה ההיכל? אז אתם לא עקביים. אם כבר, נהיה עקביים. אם עברנו מהנקודה הפנימית, אנחנו הולכים ומתפשטים, הגענו כבר עד כל גבולות ארץ ישראל, אז מה זה ההיכל? כל העולם כולו, יפה. ואדוני בהיכל קודשו, הס מפניו כל הארץ. כן? ובהיכלו כולו אומר כבוד. כלומר, ההיכל זה בעצם כינוי לקוסמוס בכללו. לא בכדי, היכל בגמטריה, כמה זה? לא יודעים? 65. כגמטריה של שם עדנות, אלף דלת נוניוד, שהוא השם שבו הקדוש ברוך הוא בא לידי ביטוי בעולם. אז אם כך, יש צלם שהוא עמד בהיכל. איפה יש צלם בהיכל? זה התיאולוגיה הנוצרית. כתוצאה מן ההפרה של ההרמוניה של כנסת ישראל, כתוצאה מזה יכולה להופיע איזה מין קריקטורה של תורת משה, בבחינת צלם בהיכל. כי הרי מה ההבדל בין הנצרות לבין סתם עבודה זרה? סתם עבודה זרה אומרת לנו כך, תפסיק לעבוד את השם. זה קשה. לך תעבוד את הבעל. יותר נחמד. כן? יש שם בירה בחינם והכל. לך לבעל. זה העבודה זרה הקלאסית. אבל מה אומר עובד הבעל? מי שרוצה להמשיך לעבוד את השם, שילך למקדש. הנצרות אומרת לעבוד עבודה זרה בשם היהדות. היא מכניסה את הצלם בהיכל. לכן זה יותר חמור. בעצם אפשר לומר אלה הם חמשת המאורעות של התקופה הזאת. עכשיו, זה לא אומר שלא היה האירוע העצמי שהועמד הצלם בהיכל ממש. כן, ייתכן שהכוונה גם למה שעשה הדריאנוס, כשבנה את העלייה קפיטולינה, שבנה מקדש ליופיטר קפיטולינוס בירושלים. נכון. אבל זה יכול להיות. אבל הדבר הזה הוא רק בעצם ביטוי לכוונה יותר כוללת, לצרף לעבודת השם את עבודת האלילים. זאת הכוונה. אז אם כך, יש לנו חמש התחלות ב-17 בתמוז. ואז לפי זה יש לנו חמישה סיומים ב-9 באב. מה הם חמשת הדברים הרעים שיראו את אבותינו ב-9 באב? הדבר הראשון. נגזר שלא ייכנסו לארץ. יפה. נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ ישראל. כלומר, אי האפשרות של הקמת המדינה, זאת הסיבה הראשונה של 9 באב. אי אפשר להיכנס לארץ, אי אפשר לכבוש את הארץ. המצב הזה הוא קטסטרופה. בסדר? נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ. הדבר השני. נחרב בית המקדש הראשון והשני. הדבר השני זה לא שנחרב בית המקדש הראשון והשני. זה לא נכון. אלא הדבר השני זה שנחרב המקדש הראשון. מה הדבר השלישי? שנחרב המקדש השני. יפה. והרביעי? הפסידה. כן. נחרבה ביתר. והדבר החמישי?
כן, הדבר החמישי, נחרשה העיר. כן, ירושלים נחרשה ונזרעה מלח. זה היה נוהג אצל הרומאים, כשהם רצו לבטא את זה שמקום שהם החריבו לא ייבנה לעולם, היו חורשים שני תלמים בתוך המקום וזורעים מלח, כמו שהמלח לא גדל, אז כך ירושלים לא תיבנה שוב. זאת הייתה הדרך שלהם. עכשיו, זה, אם אתם תשימו לב, זה בעצם מתאים לחמשת ההתחלות בבחינת סיומים. אבל אני רוצה קצת להיכנס יותר לעומק. יש הלכה שחמישה דברים אסורים בתשעה באב. שהם? בתשעה באב אסור באכילה, ושתייה, רחיצה, נעילת הסנדל, ותשמיש המיטה. כלומר, יחסי אישות. אלה הם חמשת הדברים האסורים בתשעה באב. מדוע? כי זה חמשת הדברים שנכנסו מאיתנו. למה נכנסים לארץ? בשביל לאכול מפריה. כן? טוב הארץ תאכלו. וכיוון שנגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ, נגזר עליהם שלא יאכלו. לכן אנחנו נמנעים מאכילה. בית ראשון, מה עניינו היה? מה? לא יודעים. בית ראשון זה היה נבואה. מקור הנבואה. מהי הנבואה? בית השואבה, שמשם שואבים רוח הקודש. יונה הנביא היה עולה למקדש בשמחת בית השואבה, כששואבים את המים, ומשם נהיה נביא. זאת אומרת, הנבואה משולה לשתייה. בטלה השתייה הזאת, אנחנו מתענים, לא שותים. מה היה בית שני? המאפיין של בית שני? הטהרה, יפה. הטהרה שבא לידי ביטוי בטבילת עזרה, שעזרה תיקן שחייבים האנשים שנטמאו טומאת גוף להיטהר. כן? זאת אומרת, זה הרחיצה. בטלה הרחיצה הזאת, אנחנו לא רוחצים. והדבר הרביעי אמרנו, נעילת הסנדל. מה זה סנדל? זה נפל. כן? הנפלים יש להם צורה של סנדל. כתוב מפורש במסכת נידה. היא פילה סנדל. גם המאורע שסיים את מרד בר כוכבא היה הסיפור של הסנדל המסומר, המסופר במסכת שבת, שהרגו זה את זה בסנדלים. ולכן, אנחנו, בגלל זה גם נפסק על ההלכה שלא לנעול נעל הסנדל המסומר בשבת. נמנע מאיתנו הסנדל, כלומר, הלך לאיבוד הניסיון המשיחי של תקופת בר כוכבא, כי הרי המשיח הוא כנגד דור העקבים, כמו שאדם הראשון זה כנגד הראש, המשיח זה כנגד העקבים, לכן נקרא עקבות משיחה. לכן אנחנו נמנעים מהסנדל. ונלקחה מאיתנו ירושלים. אז בעצם הזוגיות של קודשה בריחו, כנסת ישראל, הזוגיות הזאת בטלה. אסורים, בתשמיש המיטה. מתוך כך גם מובן, מדוע בספר יוב תמצאו שיש שם חמישה אנשים שמדברים, אליפז התימני, ובלדד השוחי, וצופר הנעמתי, ואליהו בן ברחל הבוזי, ואיוב בעצמו. חמשת האנשים האלה הם מכוונים מבחינת המתודיקה של בירור האמת אצלם, כנגד חמשת התכונות האלה של אכילה שתייה וכו'. יש באיוב גם את אשתו של איוב. באיוב יש עוד כמה. יש גם אשתו של איוב, ויש עוד כמה דברים. כן, כן, אבל אם היינו לומדים את ספר איוב עכשיו, הייתי בהחלט מתייחס לדברים, כן? מזכיר משהו בדיוק את כל העניין הזה של חורבן והבנייה, יש איזה רש"י שהיה בפרשה, בעניין של הלקט שכחה ופאה. העניין שכאילו בנה בית המקדש. כן, נכון, נכון. כלומר, לקט שכחה ופאה זה בדיוק בין שבועות לראש השנה, שזה הזמן של החורבן האפשרי. כן, לא דווקא המצוות האלה. המצוות האלה. אז אני אגיד את זה בקצרה, כיוון שאנחנו הולכים ומתקרבים אל המבזק. יש במצוות פאה, יש משהו, שם מדובר בעיקר על מצוות פאה. מי שלא מניח פאה, סימן שהוא חושב שיש לו שייכות מוחלטת אל העולם הזה. מי שמניח פאה, סימן שהוא לא כל כך שייך לעולם הזה, אבל הוא שייך לעולם הבא. ולכן מדי פעם, עולם הזה נוקם בו. כן, אבל זה צריך הרבה יותר הרחבה. ובזאת סיימנו. ברוך השם היום התחלנו קצת לצאת מתשעה באב, כי ברוך השם החלה גאולתנו. שלום.